יעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה יברך. איפה הראשון? ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתו, חיה ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, ברך אדוני חילם ופעל ידיהם תרצה, וכל אשר יפנו ישכילו, וכל אשר יעשו יצליחו. יהי שלום בחילם, שלווה בארמנותם, כאב במקרא שכתוב, אורך ימים בימינה, בשמאלה, ראשון וכבוד. וזכו יוסיף להם ברכות עד בלי די. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. יעקב אבינו יוצא, והולך להקים את הבית, הבית הגדול שכל עם ישראל נבנה עליו. זה הבית שיעקב יצא. יעקב יצא מבאר שבע. שבע יעקב אהב את השביעיות. לכן אהב אמר ללבן, אהב אותך 7 שנים ברחל. אחר כך כשלבן רימה אותו, אמר לו טוב, אהב אותך עוד 7 שנים. הכל הלך בשביעיות. למה? יעקב היה 7 שנים, 7 שנים היה בבית שם. אחר כך בבית עבר. בית שם, בית עבר. אז זאת אומרת, יוצא שהוא יצא כמו 3 פעמים הוא יצא. הוא יצא קודם כל מבית אביו. אחר כך הלך לבית שם, ואחר כך הלך לבית עבר. 3 יציאות. מבאר שבע, האותיות, אז לא לפי סדר, אבל מכל האותיות האלו, ככה אומר השפתי כהן על התורה, מבאר שבע, יש לך מבאר, יש לך שם אב, זה שהוא יצא מבית אביו. שם, השין והמם של מם מבאר והשין של שבע, ועבר. אז יש לך אב, שם, עבר. יעקב יצא 3 פעמים, יצא מבית אביו, יצא מבית שם, יצא מבית עבר. וילך חרנה. הפרשה מתחילה, ויצא יעקב. בהפטרה כתוב, ויברח יעקב שדה ארם. יעקב ברח. אז יעקב ברח או יצא? אז באמת, במדרש כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע, עד ההוא דכתיב, אז תלך לבטח דרכך. יעקב כשהוא הלך, אז זה נכון שבמהות, אז יעקב ברח. זה ויברח יעקב שדה ארם. אבל יעקב עם הביטחון הגדול שלו, אז ויצא יעקב מבאר שבע. נכון שאני בורח, אבל גם כשהוא בורח, אז את הראש הוא ישיר במקום. ויצא יעקב, הלך בנחת, ביישוב הדעת, לא לעשות דבר, לא לעשות שטויות בדרך. ויצא יעקב מבאר שבע. ולכן המדרש אומר שיעקב אמר, כשיעקב יצא, אז הוא אמר, ישא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. מה, אני מאבד את הביטחון שלי בקדוש ברוך הוא? הוא התכוון להגיד שכשאדם, כשאדם הולך והוא צריך ללכת לנביא או לחכם שיעשה לו נס, כל נס אז הוא צריך שיהיה לו איזה משהו לחול. בלי שיהיה איזה משהו, אז הברכה לא יכולה לחול. לכן הנביא אלישע אמר לאישה השונמית, אגידי לי מה יש לך בבית. אז היא אמרה לו, יש לי הסוך שמן. אז ברגע שיש את הסוך שמן, הברכה יכולה לחול. אמר לה, לכי, תסגרי את הדלת בעדך ותראי שיהיה לך ברכות עד בלי די. הברכה תחול בשמן. אבל הקדוש ברוך הוא כשהוא עושה נס, אז הוא לא צריך כשיהיה איזה משהו על הזה. הוא יכול להחיל את הברכה גם אם זה דבר שאין בו שום דבר. ולכן יעקב אבינו כשהוא יצא ורדף אחריו אליפז ולקח לו את הכל, אז יעקב אומר, שא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? הרי עכשיו אין לי שום כלום, אין על מה להחיל את הברכה. אז הוא אמר, עזרי מעם השם, ואם עזרי מעם השם, אז גם אם זה מאין יבוא עזרי, כי השם הוא עשה שמיים וארץ. את הכל הוא עשה יש מאין, לא היה לו אש, לא מים, לא היה חולות. הכל הקדוש ברוך הוא יצר. אז ממילא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. זה הביטחון הגדול שיעקב, א' ב' כשיעקב יצא, זה מה שהוא מלמד. ויצא יעקב, אפילו שזה לברוח, אבל את הראש תשאיר במקום, לא לאבד. כתוב שהסבא מנוברדוק, בנוברדוק ידוע שהם היו עובדים הרבה על מידת הביטחון. שאדם יהיה, מידת הביטחון שלו תהיה חזקה מאוד והוא ישב. אז הסבא מנוברדוק הלך פעם לתחנת הרכבת. פגש אותו מישהו בתחנת רכבת ואמר לו, יש לך פה כרטיס? יש לך כסף לנסוע? אמר לו, לא.
אמר לו, אז למה אתה מחכה פה? אמר לו, כי אני צריך לנסוע. אמר לו, אבל אין לך כסף. אמר לו, נכון, אין לי כסף, אבל יש לי מידת הביטחון. אני בוטח בהשם שאני זה. ברכבת היו אומרים, אחד, לפני שהיא נוסעת, אחד, שתיים, כשהוא אומר, אחד, אתה יודע, צפור 30 שניות, עוד מעט הוא יגיד שתיים, ואז עוד איזה דקה אחרי, הוא יגיד שלוש, והרכבת תתחיל לנסוע. טוב, בא הסדרן שמה וצועק, אחד, כולם מתכוננים, רצים מהר לתפוס את המקומות, שתיים, כולם כבר, גם האחרונים שמרחוק רצים, וכמה שניות לפני שהוא אמר שלוש, בא מישהו, תפס את הסבא ואומר, יש לך כרטיס? הוא אומר לו, כך מהר תרוץ. ואז הוא רץ, בשניות האחרונות הוא עלה. אז בא אליו אותו ליצן, אומר לו, תגיד לי, מה היית עושה אם הוא היה מפספס אותך בשנייה פה? מה היית עושה? איך? אתה סומך על מידת הביטחון שלך, ואם הוא היה מגיע שנייה אחרי, היית מפספס את הרכבת? אז אומר, זה כוכב זה. מה זה אם הייתי? זה הרי מידת הביטחון. מה זה מה הייתי עושה אם הוא היה מפספס אותי? הרי כל מידת הביטחון זה בא להגיד שלא הייתי מפספס, כי הכל מגיע, הכל מתוזמן, מגיע בהתאם. זה כמו שפעם, היה עוד איזה תלמיד של ישיבת נוברדוק, שהוא עלה לארצות, עלה אחרי המלחמה, עלה לארצות הברית, ישב באיזה בית מדרש, קיבל על עצמו לא לצאת מהבית מדרש. הוא יושב ולומד. יושב, לומד, שעות הוא יושב בבית מדרש. בא אליו איזה מישהו שם מבני המקום ואמר לו, תגיד לי, מה, יש לך משהו לאכול, לשתות? אמר לו, אין לי כלום, אני סומך שהשם ישלח לי. וחביבי, אתה לא פה במדבר שהיה יורד להם מן עד הזה. אתה צריך לעשות משהו בשביל זה. אומר לו, אני מידת הביטחון שלי היא ככה, שאני יושב ולומד. אז הוא אומר, טוב, אתה קצת שכחת את השכל שלך באיזה מקום. הוא אומר שהוא הלך אותו אחד, ואחרי שעה, שעתיים, הוא חזר בחזרה, הביא לו צלחת, מנה קדושה של אוכל. אז שואל אותו הבחור הזה, תגיד לי, מה החשב? מהעיקר מה יסבר ובסוף מה יסבר? אומר, באמת? אני חושב שאתה לא נורמלי. אבל אחרי שהייתי בבית, אז אמרתי, רחמתי עליך, אמרתי, זה המג'נון הזה חושב שהביטחון שלו יביא לו אוכל? באמת הביטחון שלו יביא לו אוכל? אמרתי, אם לא הביטחון שלו, אז אני אביא לו אוכל. נו, זה הרי כל מידת הביטחון, להגיד, שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יסדר לך את הדברים. אז תלך לבטח דרכך, תפתח בקדוש ברוך הוא, וזה יעקב יצא, אמנם ויברח, אבל יצא. וילך הרנה, ויפגע במקום, ויקח מאבני המקום, ויעשה מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. רש"י מביא מיד את הגמרא בחולין, שכתוב ויקח מאבני המקום, וכתוב בהמשך שישכם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו. אז פעם כתוב אבן, פעם כתוב אבנים, מלמד שעשאן כמין מרזה, והתחילו מריבות זו עם זו. אז מיד עשאן הקדוש ברוך הוא אבן אחת, וזהו, ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו. אז בדרך אגב, ממה נפשך? הם הרי התחילו מריבות זו עם זו, כי הם אומרות, עלי אני אצדיק את ראשו, עלי אני אצדיק את ראשו. אז הקדוש ברוך הוא עשה את כולם אבן אחת. כשאתה עושה את כולם אבן אחת, אז גם כן מה, הראש של יעקב לא גדל. הוא נשאר באותו גודל. אין מצטמצם. אז האבנים נשארו גם כן. האבן, נאמר, היו הרבה אבנים, אז יש אבן פה, אבן פה, אבן פה, אבן פה. ויעקב, נניח, הוא מניח את הראש שלו במרכז. אבל בכל מקרה, הוא לא מניח את הראש שלו עכשיו על כל האבנים. אז איפה הם קיבלו תשובה? איפה הם קיבלו מענה בזה שכל האבנים התחברו לאבן אחת? אבל התשובה היא שכל המריבות זה רק שכל אחת אבן בפני עצמה. ברגע שכל האבנים מתחברות לאבן אחת, כל הבעיות נפתרות, אז גם אם אני לא שם את זה פה, גם אם אני לא שם את הראש פה, כל אבן, מה זה משנה? אבל העיקר אנחנו ביחד, העיקר אנחנו באבן אחת, זה בסדר. עכשיו, כתוב ויקח מאבני המקום. הגמרא דורשת, ויקח מאבני, פעם כתוב ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו. אבל מעיקר, מי אמר בכלל שהיו כמה אבנים? מי אמר שהוא לקח כמה אבנים? יכול להיות שהוא לקח אבן מאבני המקום. מי אמר שמה שכתוב ויקח מאבני המקום זה אבנים, אבנים מאבני המקום? אולי הוא לקח אבן מאבני המקום? אז מעיקר הקושייה בכלל לא מתחילה, נפל פיתה בבירה. אתה אומר כתוב אבן וכתוב אבנים, מלמד שעשאן כמרזב אחד. מי אמר? באמת בזוהר החדש ראיתי היום שבזוהר מביא כמה דעות, כמה אבנים הוא לקח. לפי דעה אחת הוא לקח אבן אחת,
והוא דורש את זה, ויקח מאבני המקום. לא כתוב ויקח אבני המקום. מאבני המקום. טוב, ככה הוא דורש. אבל מה נעשה? זה גמרא, שהגמרא אומרת שהיו כמה אבנים. אז אומר המהרש"ם, הסבא של רב שלום שבדרון, רב שלום הדע התורה, הוא כותב שהגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, שכשאדם הולך בדרך ואדם נתקל בהר או באבנים, כל ההרים והאבנים שהיו לפני מתן תורה, כולם בחזקת שעבדו עליהם עבודה זרה. אז אסור בכלל לקחת אותם. אז הוא שואל, איך בכלל יעקב לקח את האבנים האלו? מי יתיר לך בכלל לקחת את האבנים? אז הוא מביא ש... מרא בבית יוסף מביא לגבי נס חנוכה. כתוב שקדוש ברוך הוא עשה נס, מצאו לו עוד מעט חנוכה, מצאו את הפח שהיה חתום בחותמו של כהן גדול. טוב, יופי, הכל טוב ויפה. מרן בבית יוסף מביא שאלה, למה עשו נס ליום הראשון? הרי לכאורה היה שם כבר שמן. ליום הראשון היה שמן. כל מה שלא היה שמן זה רק לימים הבאים. אז הוא כותב שבאמת הם מצאו את הפח שהיה חתום בחותמו של כהן גדול. מי אמר לך שהפח הזה הוא טהור? הרי גוי מתמה בהסת, כי כל הגויים הם כמו זווים. גוי מתמה גם כן בהוזזה. אז אולי הזיזו את הפח. מי אמר לך שלא הזיזו? אומר נכון, זה באמת שאלה. אבל הם הדליקו בפח. למחרת בבוקר הם באו וראו שהשמן, שהשמן עדיין נשאר באותה כמות, לא פחת ממנו. ובזוהר כתוב שהקדוש ברוך הוא לא עושה נס לדברים טמאים. אין נס. אם אין נס, אז מתברר למפרע שהפח הזה הוא היה טהור. זאת אומרת, הם הדליקו בפח. יכול להיות שהפח הזה טמא, אבל ברגע שהתברר לנו למפרע שהוא טהור, אז על זה הם קבעו עוד יום של שמחה. מילא, הוא אומר, זה מתורץ טוב. יעקב אבינו הגיע לשם לחרן והפגע במקום, רצה לקחת מאבני המקום, הסתפק רגע, מותר לי לקחת מאבני המקום או אסור? יכול להיות שזה עבודה זרה. אם זה עבודה זרה, נעבד עבודה זרה, אז אסור ליהנות ממנה, אין לה ביטול. אז הוא אמר, אני צריך לעשות ככה. אני אעשה איזה קונץ של איזה דבר שאולי יקרה בו נס, אולי לא. והיה, אם יקרה בו נס, מוכרח לומר שלא עבדו על זה עבודה זרה. לכן, ויקח מאבני המקום, באמת לא כתוב שזה אבנים. אבל מוכרח, אבל איך יעקב בכלל לקח את זה? אולי זה עבודה זרה. יעקב עשה ניסיון. ברגע שהניסיון הצליח שנעשה נס, שכולם התחברו, אז מתברר שזה לא עבודה זרה, ואז וישכם יעקב ולקח את האבן. אלשך הקדוש מביא על מה שכתוב, ועיני לאה רכות, ללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אומר אלשך הקדוש, כמה סיבות היו שלאה לא תיפול בגורלו של יעקב. כל הסיבות שבעולם, לא תיפול לאה בגורלו של יעקב. לאה הייתה צריכה ללכת לעשיו, לפי הטבע ולפי הדרך, הכל. ויעקב, עם כל הסימנים שעשה, ועם כל ה... אמר, אחיו אני ברמאות, טוב, זה עוד שאלה. כתוב הרי שכשיעקב הגיע, אז רחל אמרה לו, תדע לך, אבא שלי רמאי. אמר לה, אחיו אני ברמאות, אני אסדר אותו. ולכן כשהוא בא לחתום איתו חוזה, אז אמר לו, אהב אותך ברחל. אחר כך אמר לו, רגע, רגע, לבן, תביא לי שנייה את החוזה, אני מוסיף פה, ברחל ביתך, שלא תמצא לי איזה אחת רחל מהשוק. לא, ברחל ביתך. אחר כך אולי תעשה החלפת שם, תלך לרב, תגיד לו, תעשה ללאה, תקרא לרחל, לזאת ללאה, רחל ביתך הקטנה. ואז נתן לו, נו, אז איך בסופו של דבר, הרי באמת, יעקב התחתן עם לאה, לא עם רחל. תראה, אבל אמרת שאחיו אני ברמאות. אז זה כן, אחיו אני ברמאות, עם לבן. כאן מי שרימה אותו זה לא לבן, זה רחל. הוא הרי נתן סימנים. עם הסימנים האלה אף אחד לא היה יכול לעבוד עליו. אבל רחל נתנה את הסימנים. זו הייתה הגדלות שלה, ולכן אנחנו אוכלים את הפירות. אבל הוא התחתן. התחתן עם לאה. אומר אלשיך הקדוש, מכאן תלמד כמה גדול כוח התפילה. שבן אדם מתפלל, אז גם אם לפי ההיגיון ולפי דרך הטבע, אין שום סיבה שבעולם שזה יקרה. אבל התפללת, התפילה שומרת כל מוסכמות. תפילה זה משהו אחר. עיני לאה, ועיני לאה רכות שהייתה בוכה. הייתה סבורה לעלות בגורלו של עשיו ובכתה. ולכן כתוב, ותקנה רחל באחותה. הרי מעיקר, למה יעקב לקח שתי אחיות? הרמב"ן כותב, ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור.
למה? מה זה לצרור? בלשון שיהיו צרות זו לזו. למה אסור לקחת? בחייה. למה אסור לקחת שתי אחיות? אז הרמב"ן כותב, כי דרך הנשים שהן שונאות זו את זו. שתי נשים צרות, הן שונאות זו לזו. והאחיות, הן אוהבות אחת את השנייה. אז אדם ייקח שתי אחיות שישנאו אחת את השנייה, אז האישה אל אחותה לא תיקח לצרור. יעקב רצה לקחת את רחל. רחל נתנה את הסימנים ללאה. אמר יעקב, אם לאה, אם רחל כל כך אוהבת את לאה, אז אין כאן איסור של שתי אחיות. תראה כמה היא אוהבת את אחותה. היא מוכנה שהיא תישאר ככה רווקה, היא לא ידעה שאני אקח אותה. זאת אומרת שהיא אוהבת את אחותה, אז אין כאן בעיה של צרות. אז אמר, טוב, אז יהיה מותר לי לקחת גם את רחל. אז הוא לקח את רחל. אחרי זה אבל כתוב, ותקנה רחל באחותה. רחל התחילה לקנות, אז היא אומרת לו ליעקב, אבל היא בנים, ואם אין מתה אנוכי, זאת אומרת, כל זמן שאהבתי את לאה, לא היה בעיות, אז היה מותר לך, שיש שתי נשים, שתי אחיות, אין בעיה. אבל ברגע שאני מתחילה לקנות בלאה, אז כבר אתה מכניס פה שתי צרות, אחיות צרות זו לזו, אז אבל היא בנים ואם אין מתה אנוכי, זה כבר בעיה, אתה לא יכול עם זה. אמר ליעקב, התחת אלוקים אני, אשר מנע ממך פרי בטן, באמת המדרש אומר, ככה עונים את המעוקות, ככה עונים, אישה מסכנה שאין לה בנים, ככה אתה אומר לה, יאה לכי, אתה אלוקים אני אשר מנע ממך, בעיה שלך. אונקלוס אבל אומר, והרמב"ן כתב את זה, אבל אונקלוס קדם אותו. ויחר אף יעקב ברחל, ותקף רוגזדי יעקב ברחל, ואמר, המיני את בעיה, הלא מן קודם השם טבעין, דמנע מניך ולדדי מעין. לא רק התחת אלוהים אני אשר מנע ממך, כאילו, מה זה, אני? זה לא בידיים שלי, זה בידיים של השם. זה בעיה שלך. לא, זה הכוונה שלו. באה אתה רחל להתעולל, כאילו להגיד, שייתן לבנים על כל פנים בתפילתו, כי לא נופל הוא מאביו שעשה כן. אומר הרמב"ן, והנה הצדקת, בראותה שלא תוכל להישמח על תפילת יעקב, שבה להתפלל על עצמה אל שומע צעקה, וזהו וישמע אליה אלוהים. אמר לה יעקב, כל זמן שאת סומכת עליי, אז את פחות מתפללת. ויפה תפילת החולה על עצמו. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותך, ואת לא תתפללי כל זמן שאת תדעי שאני מתפלל. ברגע שאת תתפללי, אז התפילות יעלו ויבקעו, וזהו שכתוב, וישמע אלוהים אל רחל. הקדוש ברוך הוא שמע על התפילות שלה. כמה גדול כוח התפילה. אסור לאדם להתייאש משום דבר שבעולם. גם אם זה דבר שנתפס לו כתלוש, זה דבר לא הגיוני. אדם צריך להתחזק ויפגע במקום. רחל התפללה, לאה התפללה. כתוב שרחל, הקדוש ברוך הוא אומר לה, מעיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. על לאה, שם כתוב, לא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לה, מעיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. ועיני לאה רכות, מסכנה, כל העיניים שלה היו ככה מצ'ומקות מבכייה. היא, כמה שתבכה זה טוב. למה? אומרים מוסר גדול לאדם. כשבן אדם מתפלל על הצרות שלו, מתפלל על הצרות של הילדים שלו, אז כאן הקדוש ברוך הוא אומר, מנעי קולך מבכי, אל תדאגי, כי יש שכר לפעולתך, בסדר? קיבלתי את התפילה שלך. זהו. אבל כשאדם מתפלל על הילדים שלו, לאה, על מה התפללה? לא רצת להתחתן עם הרשע הזה, עם עשיו. אבל כשאדם מתפלל תפילות כאלו, שזה תפילות שאדם רוצה להתפלל על עבודת השם, לא להיות בחלק של רשע, אז שם זה חביב בעיני השם. שם כמה שתתפלל, תתפלל, זה טוב, אני אוהב את התפילות האלו. רב חיים שמואלביץ הגיע פעם לקבר רחל, ואז הוא אמר לה, מה מרוכל, רחל אמנו, הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לך, רחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, אבל אני חי עם כשל אח, אומר, תמשיכי, רחל, תמשיכי לבכות. עם ישראל נמצא בגלות, יש עם ישראל הרבה צרות, הרבה איסורים. תמשיכי עם המרוכל, תמשיכי להתפלל, תמשיכי לבכות, אל תוותרי, עד שהקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה במהרה בימינו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.